המשחקים האלה הם יותר, אתה יודע, להיכנס לכושר משחק, להבין את הדרישות החדשות של הצוות החדש. אני שמח שאנחנו מתגבשים, סך הכל יש פה הרבה שחקנים שגם חזרו מהשאלה ואנחנו צריכים להתגבש יחד. עשינו מחנה טוב, נשארנו עוד יומיים שלושה של עבודה קשה ונחזור לארץ, נמשיך להתכונן למשחק בליגה האירופית. דיברת על עבודה קשה, מי שנמצא פה רואה שאתם עובדים בקצב מאוד מאוד אינטנסיבי. כן, והאמת שאנחנו נהנים מזה. רוב החבר'ה פה אוהבים לעבוד קשה ורוצים להצליח ויודעים שתמיד מחנה אימון טוב של עבודה קשה ייתן לנו, זה הבסיס בעצם לכל העונה. שמחים לעבוד קשה, ידענו לקראת מה באנו, יחד עם הדרישות החדשות של המאמן ושל הצוות שלו, כמו שאמרתי. מקווים שזה, אתה יודע, בסיס טוב להמשך. בעוד פחות משבועיים, אתם פוגשים כבר את המשחק הראשון שלכם במוקדמות הליגה האירופית. איך אתם מרגישים שאתם מגיעים לשם, למרות שיש עדיין שבועיים להתאמן? יש עוד זמן, אבל אני חושב שיש פה גם שחקנים שעברו הרבה ונמצאים פה הרבה שנים גם במועדון, וצריכים להגיע מוכנים, זה משחק מאוד מאוד חשוב. אנחנו רוצים להמשיך את המסורת במפעלים האירופיים של המועדון הזה, ואני מאמין שנגיע מוכנים. שני שחקנים חדשים הצטרפו לקבוצה, והם גם שיחקו פעם ראשונה, גם ג'איר וגם הנריק. איך אתם מסכמים בכלל את ארבעה ממלא איתם? קודם כל, בחורים מאוד נחמדים. כיף לראות, אתה יודע, אנשים כאילו חדשים, מגיעים עם מדינות שונות, עם תרבויות שונות, ומתחברים מהר אלינו, לחבר'ה. בוא ניתן להם עוד זמן לעבוד קשה, להתכונן, כי אתה יודע, הם כמה ימים פה ואפילו לא עשו מספיק, אתה יודע, זמן הכנה איתנו. אני מאמין שככל שהזמן יעבור הם יתגבשו יותר וגם נראה מהם דברים יפים וטובים.